חיליק, ותודה על תחילת דרכנו, לא רק על זה שאתם לוקחים את הנושא המדיני ושמים אותו על סדר היום כאן בכנסת, אלא גם על המסגור שלו תחת הנושא של תקווה ושל בונים תקווה, שזה דבר שחסר בשיח הציבורי הישראלי, ובדברים שאני מנסה לדבר על ערוץ התקווה האזורי, ערוץ שבו מכון מתווים עושה כמה שנים, מקיים קשרים עם בני שיח בעולם הערבי, חוקר את היחסים מדינות ערב ומזהה כמה תופעות משמעותיות שיכולות לשמש כזרז לתהליך השלום הישראלי-פלסטיני. הדברים בגדול שאנחנו מוצאים זה קודם כל שיש כיום פוטנציאל גדול מאוד ליחסים בין ישראל לבין מדינות ערב, שהמציאות האזורית הנוכחית מייצרת הזדמנות יוצאת דופן לפעול למימוש אותו פוטנציאל, שקשר טוב בין ישראל למזרח התיכון יניב תועלות גם ברמה האישית וגם ברמה הלאומית לישראל, ושהמימוש של הדבר הזה מצריך ותלוי בהתקדמות בתהליך השלום הישראלי-פלסטיני, בניגוד לטענות שאנחנו שומעים מצד בכירים בממשלה. ערוץ התקווה האזורי התפתח לאורך השנים ועבר כמה שלבים, משנות אוסלו שבהם ראינו איך פריצת דרך עם הפלסטינים מייצרת מציאות אחרת לחלוטין באזור, עם ועידות כלכליות ויחסים דיפלומטיים, דבר שמשמש דוגמה עד היום, דרך יוזמת השלום הערבית, שמ-2002 מייצגת עמדה ערבית קולקטיבית אחרת, שמציעה הכרה וביטחון ויחסים נורמליים, ומאושררת שוב ושוב על ידי הליגה הערבית, גם בתקופות קשות בסכסוך, גם בתקופות קשות בעולם הערבי, שב-2013 אפילו עברה שינוי נוסח כדי להתאים אותה לצרכים הישראלים, יוזמה שישראל עד היום לא ענתה לה, ובכל זאת לפני כשנה מדינות ערב מציעות צעדים של שיפור יחסים עם ישראל תמורת מהלכים מוגבלים בלבד של ישראל בנושא הפלסטיני. ובתקופה האחרונה אנחנו עם צעדים קונקרטיים, אומנם מצומצמים, שמראים את הפוטנציאל ביחסים בין ישראל לעולם הערבי. אני אזכיר ממש בקצרה כמה מהם, מהמשלחות שמגיעות בפעם הראשונה לפני שנה מסעודיה, הצהרת בן סלמן על שיתוף פעולה כלכלי אפשרי, עסקת הגז בין ישראל למצרים. היום הייתה ידיעה להתמשה במדיניות הוויזה של ירדן לישראלים, ביקור משלחת רשמית ישראלית לאחרונה בכנס אונסקו בבחריין, תרגילים משותפים של צבא חילות האוויר של ישראל ואיחוד האמירויות משתתפים בהם בפורום בינלאומי, משלחות שהגיעו בחודש האחרון רק שלוש מהם ממרוקו, של פעילי חברה אזרחית ועיתונאים, דף הפייסבוק של משרד החוץ מפעיל לעיראקי שזוכה לעשרות אלפי עוקבים. כל זה קורה בגלל אינטרסים משותפים, גם בגלל שינויים בתוך העולם הערבי, גם בגלל הכרה בתוך ישראל וחשיבות של הקשר עם האזור, וגם הכלים הטכנולוגיים שמאפשרים דברים שלא היו קורים קודם לכן. זה משפיע על הציבור הישראלי. השיח הישראלי מתמקד יותר בהזדמנויות ופחות רק בסכנות. גם מימין וגם משמאל מייחסים חשיבות לשיתוף פעולה עם מדינות ערב. אנחנו רואים את זה בסקרים של מתווים. רואים את זה כדבר שהוא אפשרי. זה מקבל חשיפה תקשורתית גבוהה. אבל ראש הממשלה והממשלה קוראים על זה תיגר. לא מוכנים לשלם את המחיר שדרוש למימוש הפוטנציאל הזה בערוץ הפלסטיני. ממיתים בחשיבות של הפוטנציאל. אומרים שמה שקיים היום, שהוא בעיקר חשאי, בעיקר ביטחוני, הוא מספק. אומרים שלעולם הערבי כבר לא אכפת מהנושא הפלסטיני, ושאפשר להתקדם ביחסים איתו גם בלי קידום השלום. הדברים האלה לא משקפים את המציאות כמו שאנחנו במותר. הפוטנציאל הוא לעבור מקשיים של חשאים לגלויים, מקשיים של ביטחוניים לאזרחיים, לכלכליים, לא רק למדינות המפרד ומדינות צפון אפריקה, משהו שישנה לחלוטין את מערכת היחסים של ישראל והאזור וישפיע על החיים של כולנו, ושתלוי באופן מובהק במצב היחסים הישראלי-פלסטיני. והתובנות האלה ולסיכום בעצם מאפשרות לנו דבר אחד, להציג לציבור הישראלי חזון חיובי, ממשי, ביחסים של ישראל במזרח התיכון, להציג לציבור רווחים ממשיים בקידום תהליך השלום, מעבר למה שהפלסטינים עצמם יכולים לספק. להציג את הסוגיה הפלסטינית כמפתח אמיתי למימוש ההזדמנויות האזוריות ולא לדחוק אותה לצידה, ולייצר תקווה לשלום, להגביר את התמיכה בו ולקדם מדיניות חוץ תומכת שלום. תודה רבה, תמשיכו בעבודה מצוינת.